אומרים שתורתם אומנותם, אומרים שבחץ קדמון, מקפידים להסביר שככה זה היה מאז ומתמיד, שבן גוריון בכלל השם, ושגם אם נעמוד על הראש לא נצליח לשלם את ההסכם הזה שנעשה עם נציגי החרדים בערב עצמאותנו. שבן גוריון התחיל לפתור את הפלא הזה, המוכח באויבים, הוא נענה לבקשת החרדים להמשיך את מה שהרוצחים הנאצים השמידו. בן גוריון אכן אישר לפטור תלמידי ישיבה מחובת שירות בצבא ולממן את הגדודים שלהם, אבל מה שלא מספרים לכם זה שבן גוריון הסכים רק על מספר של, אתם יודעים כמה? 400 אברכים. לא אחוז מסוים מהמשק, הוא לא קבע שהמספר הזה יגדל בעתיד. 400 אברכים, זה הכל. דווקא ממשלת בגין הייתה זאת שפרצה את הסכר בהסכם קואליציוני חדש. על פיו אין הגבלה על מספר החרדים שיקבלו תמיכות. ומתוך אהבה כל כך גדולה המדינה הזאת, האהבה הוא לגידה פחד עצום מאובדנה. אנחנו קוראים לכל מי שאכפת לו להחזיר ביחד את המדינה הזאת למסלולה. וכמובן לא שאלה של ימין או שמאל, ובצרת אמונים ברורה וצועקת. אנחנו רוצים את המדינה שלנו בחזרה. אני זוכה בשנים האחרונות ללמוד קצת תורה, וזה מאיר את חיי באור גדול. אני מאחלת לכולנו שנדעה מהטוב הזה. אין קץ לכמה שאני חושבת שלימוד תורה חשוב וחיוני לקיום שלנו כעם, אבל אני חושבת שהסטטוס קוו הזה הוא קטסטרופה. אני חושבת שהוא גוזר אין מרמוז על החרדים. אני חושבת שהוא מרחיק את הציבור החילוני מדרך של תורה. אני חושבת שמעטים שהולכים ומתמעטים לא יכולים לשאת בנטל של רבים שהולכים ומתרבים. חבריי הסטודנטים, תלמידי ישיבת לא אשמים, הם פשוט עושים את מה שלימדו אותם. אז מה אתם חושבים יהיה נכון יותר? שאנחנו נלמד מהם איך עושים את זה, או שכולנו יחד נלמד איך עושים את זה יותר טוב ביחד? אם למשל לעבוד תהיה נורמה, אז כל החרדים יעבדו, אף אחד לא מעט ערבית עליו. אם שירות צבאי יהיה נורמה, הם יהיו גם שם. ותדעו לכם שכך מתחילות מהפכות. ביבי, ברק וליברמן, כדאי שתסתכלו טוב טוב. עברו ימי הפריירים. הסטודנטים והסטודנטיות לא מסכימים יותר להיות הפריירים של המדינה. ביבי, ברק וליברמן, פעם אמרתם שאין כסף. שיקרתם. יש כסף, רק שלכסף הזה יש ריח, והוא הולך לאחרים. אז אם יש כסף, יהיה כסף לכולם. אני חרדי, זה לא תחפושת, ואני עובד לפרנסתי. ואתם אחיי ואחיותיי. הגעתי לכאן הערב משום שאני חושב שהמאחד בינינו רב על המפריד. האתגרים שלנו חייבים להיות משותפים. הקיטוב בינינו לא יקדם שום מטרה, זולת רצונם של כמה פוליטיקאים ציניים שמעוניינים לרכב על הגב שלכם לכנסת. ויום אחרי שהם יגיעו לשם הם ישכחו מכם. כשם שאתם מצפים מאיתנו להבין ללב הלומדים את מקצועות האקדמיה, מרפואה ועד לעריכת דין ועד להיסטוריה סינית,
חשוב מאוד שגם אתם תזכרו היטב את מה שאמר ברל כצנלסון. עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. חיים ואחיותיי, בניגוד למה שמנסים לספר לכם, רוב רובו של הציבור החרדי עובד לפרנסתו. אנחנו חושבים שממשלות ישראל לדורותיהם, בניגוד גמור להצהרותיהם, לא עושים דבר וחצי דבר כדי לשלב אותנו החרדים במעגל העבודה. אני חושב שסטודנט ששירת בצבא מגיע לו יותר. אני חושב שכל מי שאיננו לומד ברצינות מהבוקר עד הלילה חייב לשרת בצבא או שירות אזרחי חד משמעי. אוקיי, באיזשהו שלב כל ההפגנה הזאת הפכה להיות שימת כביש אחת גדולה. נו, אז מה זה? נהנית בהפגנה? לא נהניתי, אבל הרגשתי תחושת נחיתות. כי סיימתי תואר ראשון, סיימתי תעודת הוראה אחת ואני עושה תעודת הוראה שנייה ואני הולכת להתפרנס שכר רעב. גם אני ארוויח קצת מעבר, אז יתחילו לקצות לי, וזה לא יגיע חלילה וחס לסבסוד של חינוך לילדיי. כי אני במכללה להכשרת מורים, לצערי אני רואה את הרמה, לא נעים להגיד. אל תפרסם את זה ביוטיוב, כי כאילו את הפרצוף שלי שם במכללה. זהו, המצב הוא מדאיג, ואם אני רוצה להמשיך להקים בית ולהתקיים במדינה הזאת שהקימו סבא וסבתא שלי, שעלו לפני מלחמת העולם השנייה, במדינת ישראל כדי להקים כאן יישוב עברי, אז כדאי שאני איאבק על הזכויות שלי ועל צביון המדינה.